זו בדיקה למיקרופון בויה בלי סינון רעשים. זו בדיקה למיקרופון בויה עם סינון רעשים. ועכשיו שוב פעם בלי סינון רעשים ועם סינון רעשים. זו בדיקה עם המיקרופון המובנה של הטלפון. זו בדיקה עם מיקרופון בויה בלי סינון רעשים. זו בדיקה עם סינון רעשים. וזו בדיקה עם המיקרופון של הטלפון ישירות.